שמואל הוא גאון בפיזיותרפיה, והדבר הזה מתקשר אצלו מאוד עם מוזיקה, מפני שהוא באמת עוזר בעבודה שלו למוזיקאים. המוזיקאים הכי גדולים והכי חשובים, אני פה לא אגזים, אזכיר לך כמה שמות, רק כמה שמות של מוזיקאים שהוא עבד, שבאו אליו, ושהוא באמת סייע להם. נתחיל אולי ממרי פראיה, ונלך לקריסטה לודוויג, ולמסטיסלב אוסטרופוביץ', ואייזק שטרן, ובלה דוידוביץ', וריצ'רד גוד, ועוד הרבה שמות, שמואל אחר כך יכעס למה לא הזכרתי זה או לא הזכרתי זה. אתם רוצים לראות, אז במרפאה שלו בניו יורק, בקולומבוס סרקל, יש את התמונות עם הקדשות. קריסטה לודוויג כתבה עליו בספר שלה, מאוד מאוד יפה, ולא רק היא, וכתבות בעיתונים וידידים. בקיצור, פופסטאר. אבל הוא באמת עושה פלאים, והוא עושה זאת לא בגלל שהוא באיזושהי דרך מאוד עקשנית מקדם אחת מהשיטות, אחת מהתורות הפיזיותרפיות, כמו, אני יודע, לדוגמה, שיטת אלכסנדר או פלדנקרייס או דברים כאלה, אלא שהוא עובד עם כל אחת לפי צרכיו, והוא דיאגנוס יוצא מן הכלל. הוא רואה בן אדם, הוא מיד רואה מה לא נכון ומה אפשר לשפר מבחינת תנוחתו. כמובן שהוא מאוד מצליח, אבל ההצלחה שלו היא באמת ברכה לאנשים, ואולי לנו זה הכי חשוב, למוזיקאים. לאחרונה שמואל כתב עם ידיד שלו, ולדימיר מיורוב, ספר שבו הוא מסביר את העקרונות. כמובן שספר לא יכול להחליף את העבודה האמיתית, כי זה בדיוק כמו לקחת תווים, אז זה דבר אחד, אבל כשמנגנים, מוזיקה באה לחיים. כשהוא שם ידיים שלו על המטופל, הוא כאילו מחיה אותו. וזה דבר מאוד מיוחד. הוא בנדיבותו הרבה נותן לנו, לספרייה של אקדמיה ושל אוניברסיטה, שני העתקים של הספר ברוסית ושלושה באנגלית. תודה שמואל על זה. אני מאוד מאוד מקווה, בעצם בטוח, שזה מאוד יועיל. ואנחנו פשוט נחכה שיתרגמו את זה אולי גם לעברית, אז זה יהיה גם אפשרות מי מאיתנו שיותר נוח ויותר קל לקרוא בכיוון הפוך. אבל שם התמונות צריכות להישאר באותו כיוון. עכשיו, היות וקשר הזה בין עבודתו ובין המוזיקה הוא מאוד חזק, לא זו בלבד שהוא עובד עם מוזיקאים, אלא תמיד אצלו מתנגנת מוזיקה קלאסית. זה פשוט תמיד, זה חלק מאוד אינטגרלי של העבודה שלו. אז אנחנו ככה הסכמנו שגם היום, בפרזנטציה הזאת של הערב, בהתחלה אנחנו נשמע יצירה פסנתר, סונטה של מוצרט, בלה מז'ור, עם המרש הטורקי המפורסם, ותנגן את היצירה הזאת, אחת הפסנתרניות שלנו מצטיינות בבית ספר, שיר זמר.
היסטוריה. למה אני בכלל הגעתי לדבר הזה, כמו אתם מבינים, כל אחד בליטא, ילד מוכרח היה להיות או גודובסקי, או הייפץ, או אלכסנדר שניידר, או נדיה רייזנברג. אני בטוח שאתם שמעתם את כל המילים, בגלל זה באמת מאוד מוזר שבמקום הזה קטן, בליטא, יוצאו כל כך הרבה מוזיקאים. אוקיי, לא זה אתם באתם לשמוע, אתם באתם לשמוע על ניסים ונפלאות בפיזיותרפיה ובגוף. אני רק אגיד לכם שאני בתוך 40 שנה כבר, שאני מתעסק בפיזיותרפיה ו-30 שנה במוזיקאים, אני לא פגשתי, יכול ישנם מקרים שאי אפשר לפתור בפיזיותרפיה. אתם מבינים, אצלי לא מביאים אנשים עם איך אומרים? עם קביים. כן, לא, אנשים באים, זאת אומרת, כל אחד שבא עם הרגליים שלו, אפשר לפתור את הבעיה. רק שאלה של הזמן, ויכול להיות קצת כסף. אבל זה אפשר לפתור. אבל בדרך כלל אנשים או אין סבלנות, או גם יכול להיות אין כסף לנסות לפתור את הבעיה, אבל אפשר לפתור. הפיזיותרפיה, שאתם תדעו, אני אומר שזה כמו דומה לפסנתר, אתה עובד עם הכל את 5 אצבעות, כן? זה א', אתה צריך, אם אלוהים נותן לרובינשטיין את האצבע החמישית, אז אתה כבר, אתם יודעים שרובינשטיין, אתם רואים אצבע חמישית כולם זה נגמרת פה, כן? אצל ארתור רובינשטיין זה נגמרה פה, כן? אז זה כבר יותר טוב. אז גם בפיזיותרפיה יש פיזיותרפיסטים שאלוהים נותן כזה יד יותר כזאת גדולה, אז כשאתם באים לפיזיותרפיה תסתכלו על הידיים של פיזיותרפיסט. זה מאוד מאוד חשוב, ידיים. ועל ב' אין שום ספק, אני אומר לאנשים שכמו על הפסנתר של לעשות רסייטל ראשון, פחות או יותר עם קצת באך וסונאטה של דתו, וצריך 10 שנים לתאמן. אז אני אומר שבפיזיותרפיה, שלהתחיל קצת להרגיש את הגוף, מה קורה בגוף, אז אחרי בית הספר שגומרים, צריך 10 שנים לעבוד עם הגוף, שלהתחיל קצת להרגיש מה קורה בגוף, שלהתחיל כבר, יש יותר מוכשרים, יכול להיות יותר מהר, אבל במינימום 10 שנים. ואחר כך, זאת אומרת, עיקר שידיים, שפיזיותרפיסט עובד עם ידיים. עובד עם ידיים לא 5 דקות, אבל מינימום חצי שעה ב-40 דקות. אחר כך הוא מנגן מוזיקה קאמרית. מה זה מוזיקה קאמרית? זאת אומרת, הוא משתמש את הציוד אלקטרוני. זאת אומרת, אני אומר שזה צ'לו וכינור וויולה. הכי חשוב בכל זאת זה פסנתר. זה הכי חשוב מה הפיזיותרפיסט עושה עם ידיים. זה הכי חשוב, ואם אתם הולכים, אתם צריכים לדעת שזה, תחכו זה, שמה הוא עושה ידיים. ואני גומר את הסיפור על פיזיותרפיה, שאתם עכשיו כבר יודעים שיש פיזיותרפיסטים, יש פסנתרנים, ואתם שמעתם שיר איך היא נגנה. אני מקווה שעוד 5 שנים אני אשמע אותה בקרנקי הול. עכשיו אני רוצה כמה מילים על החינוך גופני. היו לי שיחות במקרה, עמנואל הכיר לי אייזק סטרן, שהוא היה פה בארץ, ואחר כך שאני באתי לניו יורק, היה הזדמנות איתו לבלות לא רק ויקנד וגם כל ויק, בגלל שהוא עבר ניתוח, ואני הייתי אצלו שם באחוזה. ואנחנו טיילנו, דבר אחרון, הוא אמר, מה אתה מדבר, קרייסלר והייפץ, הם לא ידעו מה זה התעמלות, מה זה פלדינגרס, מה אלכסנדר, מה אתה מדבר, מה זה בליטונים, מאסטרו. קרייסלר ניגן בשנה 30-40 קונצרטים, והיה יושב ברכבת, נוסע מעיר לעיר והיה מעשן סיגר לאט, ואותו מילסטיין הוא בכלל לא השתמש במטוסים,
לא, זאת אומרת מטוסים, כלומר, יש לי זמן. ועכשיו אני רואה שאתה בבוקר יש לך חזרה יש בניו יורק, בערב אתה טס עם הקונקורד, זה היה טס לפריז, זאת אומרת בשבוע אתה עושה 4-5 קונצרטים עם 3-4 ערים. זאת אומרת, אתה צריך להיות בסופר כושר גופני. כמו אתה אומר שכואב לך גב לא מנגינה, כואב לך גב, הוא אומר ככה, שהוא צריך כל הזמן לרוז את הדברים, מארון למזודה. ככה מילים שלו, אז בגלל זה, אני צריך אותך ללמד איך לרוז את הדברים, בגלל זה איך לזוז, זה חלק מהפיזיותרפיה, שללמד איך נכון לזוז, וב' צריך לעשות גב יותר חזק, יכול להיות, שלא יהיה לך קשה מאוד להרוס את המזוודות. אז זאת אומרת, חינוך גופני, כיום למוזיקאים, אני חושב שזה מאוד מאוד חשוב. אותו גדול מהגדולים, אתם יודעים, ניינהאוס, הוא בספר שלו כותב, אני חושב שיש ספר גם בעברית, אני מקווה, שהוא כותב שגוף של פסנתרן צריך להיות גוף כמו רקדן, אבל אני בזה לא מתעסק. הוא כותב, ואני שולח כל התלמידים למורה לחינוך גופני. הספר האחרון שנקרא דינו לפטי, שמאוד מאוד קשה למצוא את הספר, מישהו הביא, ודינו לפטי חושב, פסנתרן מנגן עם הגב, כתפיים ואחר כך רק יד. ככה כותב דינו לפטי. אז אנחנו נעבור אולי לשאלות. יש תרגילים, נגיד אם בפסנתרן... אני דבר ראשון, אני לדוגמה שואל קלאגיו, אם אתה בחיים שלך זרקת אבן, מסתכלים איך לא נורמלי. מה זאת אומרת אבן לזרוק? זה מעק לכנר הכי חשוב. ללמוד, לזרוק את האבן. וכנרים באים אצלכם והם לא יכולים לזרוק, אז איך אתה יכול לנגן עם היד ימין? איך אתה יכול לנגן אם אתה לא יכול לזרוק את האבן? אתה פסנתרן, נכון? כן. אני אומר, שמה, אני רואה שאתה יושב ואתה, אני לא, ואתה יושב I'm sorry. אמרתי, תשב, אני חושב, אתה לא יכול אם אתה יושב על הסוף, אתה לא בטוח. אתה, אמרתי, זה מצחיק מאוד, שאיך חבר'ה צעירים לא מסתכלים יוטיוב, שמוטיוב, לראות איך אתה רואה איך גיל יושב, אתה רואה שהוא מודבק לכיסא. מוזיקה לא פרצוף ולא תנועות, מוזיקה זה צליל, ולקבל את הצליל זה צריך ריכוז גדול, לא רק מפה לגוף. אם אין לך בגלל זה, אני זוכר מין דרוקאץ' קטנצ'יק כזה, אותו רובינשטיין, איזה צליל היה אצלו, אותה אליסה דלרוצ'ה, היא קסנטונית, איזה צליל. ויש פסנתרנים, אין צליל, בגלל זה הם במכני, הם לא משתמשים את המכניקה של הגוף, אז בגלל זה מורה לחינוך לגופני, הוא יודע גם את הדברים, את הקמפו טאי-צ'י, כן? לא, בחינוך גופני, אל תחשבו שזה לשחק כדורעף, זה חינוך גופני. לשאול שאלה מאוד עקרונית, איך זה שהמוזיקאים, הפסנתרנים, הכנרים, היפניים, כל כך מצטיינים, האם יש קשר בחינוך הגופני, בספורט שהם עושים, והספורט שלהם הוא מאוד עדכני? יש קשר לזה? באופן כללי, חינוך גופני מזרחי הרבה יותר בריא מחינוך אירופאי. יכול להיות, אלה חבר'ה שבאים משם והם עושים טאי-צ'י וקמפו, זה הרבה יותר טוב למוזיקאי שהוא עושה סוקר או וואליבול או בסקטבול.